פרשה פון דיווח, פרשה סבוי, ופרשה פון יציאס מצרים, סוף די פרשה, אין פון די מצווה זה סקרל ישראל את בקומן, ברעבויס גיפו מצרים, וכדי מזום גדנקן די יציאס מצרים, אז די מצווה פון תפיל, קשרתום לא יסע על ידכו, ואויו לתתוף וסבין עינכו, משתי תני פסוקים, כדי מזום גדנקן עד הרי בשטר, ותון זרויס גינים פון מצרים. אין פון די אינטרסנטה לשוילס, בסידוי מצווה סטפילים, סוף אינטי כפרשיז, קשרתום לאויס על ידכו, ואויו לתתוף וסבין עינכו. זיך אדום את ראשי חזל, עבור דף מלאים תפיל, נראה בן הרויסת על הקיבוירס, על היד, כנגד הלב, על הרויש, מוקים שמויכו של תינוק רויפס, בין עינך אומן, תנקן, מיש בין עינך אומן, מיש בדי צדוקים או מגיזוק, ביסוסים, או אבו די סארו, אסן די קצף, נקן די, ובוסי לסבוי לטוי טופו איז בין עינך. הקן די הארץ, הקן די מויח, פשטיית מהם, זוג בני תפילה, לא, ושאבד אסטייבס ליבנו, ושאבד אסטייבס ליבנו, ושאבד אסטייבס ליבנו, סגידים כן עד הרי פשוטים זה הרויסגים ומניסים ונפלויס ומצרים. עושה לתוי תופס. קומי חזרנו זו, ראש הזו בפשט את תוי תופס איזה תחשית, התחשית בין העיניים. איפה בו שתי תוי תופס, זו ראש, זה אינטרסנט הדרש, הגמורי מנוחס, תת פת. תוי תופס הזה יביא פיר, צווי צווי. תפילי של יד, איזה עלי ארבע פרשיוס, הנה סליל. תפילי של רויש, ספיר פרשס, ידה פרשי נהנדו בייס, תת פת, תת בקטווי אשתיים, פת באפריק אשתיים. בואי נשאלו אלו. ויקום תריים קטווי אמית אפריק אמית מיילת פיל. ותוירי כן ישריים, ואויו לארבע בין עיניכו. רד לא שנה קוידש ובשתי בסמי רצוויר. עושה תוי טופו, תת, פת, קטווי אפריק. זה דבר, אבוס תבות פוספס אמס, אז קטווי אמית. נמד דמי בשנות דיין לכתופיים, קבול הסויל, אפריקה מיין פריק הסויל, נמד אבק דמי צרור הפונדיר, ונמד דמי בשנות דיין, בדרך הדרוש. הליקוטי מוהר"ן, נטוי רלה מתגימו, נטוי רבה בו ידי כדרה, וזה טויס הדוסי דגן צסות פונגידן כי יציאס מצרים, על הטוב מדי תפיל. נטוי רקום דוזון נזר, דו קלרסט, אז נור בישאס דו טוס טון דיין לתפיל, גיסטריינים בכנססים, בסמדרש, זיץ ויטמי אף און כלל ישראל, הקן למורון קוידש כן סתם יחוב אצל ימי בשנו. אפילה בישאז דו גיפין צח בדי ביזנס, אפילה בישאז דו ביסטין קטפי און אין אפריקה, אפילה בישאז דו ביסטין מנהטן און דו ביסטין לוס אנג'לס און דו ביסטין ויתר הפלצה. זאת אומרת שפורם אוף צ'יינה, זאת אומרת שזה פורם אוף יפן, זאת אומרת שפורם כמי לס וגאס איכת. דורטן כן לחום שייך אצל ימי בשנו, כמי קטפי אין אפריקה, צובי שונדי גויים. זוג די תרד ואויו לטוי טופו איז בין עינכו. דרי פשוט הגיפין צחיננו לשוי נסועקו. יחלק דירני נתפין לעבור טוי טופו איז תת פת. קטפי אפריקה. זוז גידן כן הצודן אי בשם דף סך מחב בזיין פויד מפלץ עבודו ביס. כדי צום כוח. סך מחב את זה דמי בשם איך תן קטפי איך תן אפריקה. זי זך קווי הייתים לטוי רנה מסמדרש שם בתגות החברוסה. זה איזה חווי על התוג דבלן, דרי מול התוג מטמיניין, שחס מלכה מיירי. או, הדס מקיים זה, אינדיע לאזכן, אסתה בקומם כויכרס, דוס מית יציאס מצרים. הרוי זקיפו נאי מיצר, אז אפילו בשעס בזיין בדי ביזנס, אין אינדיע ארבט, אין דיין אופיס, אין אין משרד, אין אנדר שטוק, צובי שם גוי, מיש צובי שם פרום אידן. אסתה כנם, מקב זה נבדיר איך דמי בשטו יצמל חושמיים, ועד הרי בשלגבין צריכם מלוי, כל אורץ כבוי לוי.